במשחק עונה היום מקום ראשון מול מקום שני, מגרש ביתי, קהל ביתי, אבל עדיין התוצאה תיקו אפס, אבל הם עדיין נשארים במקום הראשון. ובכן כן, כמו שאתה אומר, אנחנו שבוע אחרי שבוע ממשיכים לעשות את הבלתי אומן ולהישאר במקום הראשון. קבוצה ללא תנאים, קבוצה חדשה שאנחנו מגיעים שבוע אחרי שבוע למגרשים נגד קבוצות שבאות עם תקציב גבוה ועם תנאים שקשה להתמודד איתם, אבל אנחנו מצליחים, אנחנו היעד שלנו. בוא נגיד ואם לא נעלה ליגה השנה זה לא יהיה אכזבה, כמו שאם נעלה ליגה השנה זה יהיה הישג שאין איך לתאר אותו. אנחנו באים וההישג הגדול ביותר זה לראות את הקהל הזה שבא פה עם מטירת כרמל, מגרש מחוץ לעיר, כמות כזאת של צופים ומעודדים, שזה הניצחון מבחינתי. אתה אומר שאתם מכוונים לעלייה, בשנה שעברה פספסתם את העלייה במחזור האחרון, רובי שפירא עלו וג'אט גם עלו? רובי שפירא עלו, ג'אט לא עלו. רובי שפירא עלו והשנה אתם מכוונים לעלייה. השאלה אם יש לכם סגל רחב בעקבות הפציעות של ארתור ושאר החברים, אם יש לכם סגל רחב כדי להתמודד על העלייה. תראה, אנחנו עושים עבודה שאנחנו מחפשים ממש, אנחנו כל היום נוסעים ומטיילים פה באזור, אנחנו מנסים ממש להחזיר את כל הטיראים שמטיילים בחוץ בסדר גודל שאנחנו נוכל לעמוד בזה כמובן. והנה השבוע צירפנו את סגב בנימין, ראינו שאנחנו צריכים את התפקיד הזה ועשינו הכל לצרף אותו, זה שחקן טיראי ואנחנו ממשיכים לעבוד, מה שאנחנו יכולים לעשות, אנחנו יכולים לתת להם תנאים טובים, אנחנו יכולים לתת להם אווירה טובה, אנחנו יכולים לתת להם ליהנות, אבל במסגרת מה שאנחנו יכולים. עוד פעם, אני לא יכול להתחייב על להביא שחקנים כי עוד פעם, כל מי שמכיר את הפועל טירת כרמל יודע מה הבסיס שלה. והיום משחק עונה מול היריבה שלכם בעיקרית לעלייה, 0-0, מה הרשמים שלך ברמה המקצועית מהקבוצה שלך? ברמה המקצועית זה עוד פעם, אני אומר לך, אני מאוד מרוצה מהחבר'ה פה שעובדים ושבוע אחרי שבוע משאירים אותנו ליהנות עוד שבוע במקום הראשון. כן, תן לי כמה שיותר להיות במקום הראשון, עוד משחק 0-0, ננצח, נעשה טקו עוד פעם, אין, זה ליגה לא קלה בכלל, זה קבוצות, עוד פעם אני חוזר לזה ואומר, זה קבוצות מתוקצבות עם סגל רחב, ואנחנו לא בסדר גודל הזה, זה שאנחנו חווים את ההנאה הזאת של המקום הראשון, אני רק מתפלל שזה ימשיך ויישאר ככה. משחק עונה היום טקו 0 מול הקבוצה במקום הראשון, מה התחושות שלך לגבי המשחק? אני חושב שיש סוג של תחושת של פספוס מבחינתנו. הגענו לכמה מצבים שיכולנו לגמור את המשחק. שיחקנו נגד יריבה מאוד מאוד חזקה וטובה. נמשיך הלאה, אנחנו נמשיך, אני מאמין, להתמודד עד סוף העונה. אתה אומר להתמודד עד סוף העונה, השאלה אם לקריית ים יש את הכלים לעלות ליגה השנה או להמשיך לדשדש כמו בעונות הקודמות? אני חושב שיש את הכלים כרגע, לפי מה שאני רואה, הכי טובים בליגה. כן לעלות לליגה ב'. שוב פעם, זו ליגה לא קלה, ליגה קשה. צריך תמיד להיות ככה עם היד על הדופק. אני מאמין אבל אנחנו בסופו של דבר אני מאמין שנעשה את זה. בפן האישי חזרת מפציעה בתקופה האחרונה, גם היום פתחת על הספסל. איך אתה רואה את עצמך מתקדם וממשיך במהלך העונה? אני מקווה שזה הסוף. היום קצת נכנסתי אחרי 3 שבועות, 4 שבועות שלא שיחקתי. אני מרגיש יותר טוב, הרבה יותר טוב. שוב פעם, מקווה שבאמת ימשיך ככה ויהיה טוב. אתה משחק מול הבית שלך היום, גם הקהל היה ביתי, גם המגרש ביתי, הקבוצה, בקבוצה השנייה, הרבה שחקנים שהם חברים שלך, מה ההרגשה?
תחושה קצת מוזרה האמת. חברים תמיד הם יישארו חברים, במגרש זה משהו שונה לגמרי. שמסתיים המשחק, אנחנו נהיה חברים הכי טובים במגרש, זה ספורט. יריבה זה יריבה.